מסכת נידה, דף מ"ד, אנחנו מתחילים היום בסייעתה, תשמע בדף מ"ג עמוד ב', בארבע שורות מלמטה, תינוקת בת יום אחד מטמאה בנידה. נלמד ללשמת אברהם בן סיבול, אברהם נסים ואסתר, מיכאל בן שרה ואברהם, רוח השם תנחה בגן עדן, זיווג הגון לדוד אוריאל בן שרה, ועקיבא דוב בן רבקה, דניאל בן ממי, חגי בן מלכה, יהודה בן מיכה חנא דבורה, זיווג הגון במהרה בימינו, אמן. עכשיו אנחנו נתחיל לדבר לגבי משניות, במשניות הבאות, מדברים מכאן ועצמא בפרק, מדובר לגבי גילאים שונים ממתי מתחילים לטמות, ממתי מתחילים, ל... לא רק ממתי, ממתי, מה הגבולות של הגילאים של, כל, של קטן וקטנה. אומרת המשנה, תינוקת בת יום אחד לטמא בן תינוקת בת יום אחד לטמא בן למדנו את זה כבר בתחילת המסכת, ואנחנו נחזור מנהלת זה בדף מ"ד עמוד א'. בת עשרה ימים מטמאה בזיווה, תינוקת בת עשרה ימים לא יכולה לטמאות יכולה בזיווה, מה הכוונה? תראו את בת יום אחד לא יכולה לטמא בנידה, למה? כי מתחילים קודם כל הרעייה בפעם הראשונה היא נידה, למשך שבעה ימים, אחרי נידה שבעה ימים, יש לנו שלושה ימים שהיא להיות מטמאה בזיווה, היא רואה יום אחד, יום שני, יום שלישי, ואז היא מטמאה בזיווה. תינוק בן יום אחד מטמא בזיווה, תינוק בן יום אחד מטמא בזיווה, אבל מאו מטמא בנגעים, עכשיו לגבי צרת, יכול להיות אגב, אומר בעל האורנר שגם כן מדובר כאן לגבי תינוקת. הוא מטמא בתממת, הכוונה שאם תממת נגע בתינוק או בתינוקת, אפילו בניום אחד הם נהיים טמאים, וזוקק ליבום, הוא פוטר מן היבום. 아, עכשיו, דבר ראשון, זוקק ליבום, זה פשוט. הכוונה היא כזאת. אם בן אדם מת, לא עלינו, בלי, בלי ילדים, דקה לפני שהוא מת, נולד אחיו, ואחיו היחידי, האח, האח הזה נולד, הוא בן יום אחד! עכשיו, האישה הזאת... אין לה ילדים, היא צריכה להתייבם או לחלוץ מהאח, להתייבם מינימום תשע שנים ויום אחד, חליצה זה 13 שנים ויום אחד, היא צריכה לחכות לו 13 שנה, אם היא רוצה לחלוץ, אם היא רוצה להתייבם רק תשע שנים, זה בסדר. אמרת הגמרא, הוא נחשב חי והוא מספיק בשביל לחייב ביבום, זוקק לייבום. הוא פוטר מן הייבום, הוא פוטר מן היבום, אנחנו נראה בעזרת השם. שאם נולד אחרי שאבא שלו מת, וחי השעה אחת ומת, אז ודאי וודאי שהוא פוטר מני יבום, כוונה היא כזאת. זה ודאי שאם בן אדם נפטר והיה לו ילד, והילד אחרי זה מת, אז בזמן שהוא נפטר היה לו ילד חי, ברור שאשתו פטורה מן היבום אבל יותר מזה, אם הוא מת, ואחרי זה נולד הילד, גם פוטר, ומיד אחרי זה הוא מת, אז הוא פוטר מן היבום אבל כמובן כל עוד שהוא נמצא בתוך הבטן, הוא עדיין לא פותר מנהל בום, והיא לא יכולה גם להתחתן עם מישהו אחר, כך אומר רש"י. הוא מאכיל בתרומה. לגבי מאכיל בתרומה, אנחנו מדברים ככה, בת ישראל שהתחתנה ביחד עם כהן, בסדר? עכשיו היא התחתנה ביחד עם כהן, והיא נכנסה להיריון. הכהן מת, ועכשיו היא נולד לילד. נולד לילד, כל עוד שהילד הזה הוא הבן של הכהן, היא גם כן יכולה לאכול בתרומה. כמובן, כל עוד שהיא לא הולכת להתחתן עם ישראל אחר, אבל אם היא נשואה לכהן, היא יכולה לאכול בתרומה. אם נשארה לילדים מהכהן, גם כן היא יכולה לאכול בתרומה. אומרת המשמע, הוא מאכיל בתרומה. מה זה מאכיל בתרומה? הכוונה היא כזאתי. אה, סליחה, הוא מאכיל בתרומה, זה כמו שאנחנו אמרנו שהילד הזה מאכיל את אמא שלו בתרומה. הוא פוסל מן התרומה. מה הכוונה פוסל מן התרומה? הרי, אז רש"י אומר, אנחנו יש לנו אהבה ממנו לומר שלגבי בת כהן שהתחתנה עם ישראל, והניח בן יום אחד, אז הוא פסל אותה מתרומה, מתרומת בית אביה. כוונה, אם יש לה בן, בן יום אחד מישראל והיא בת כהן, לא יכולה לאכול בתרומה. אומרת אומר את זה גמר לקמאן, לא שייך להגיד את זה, למה? שלא צריך להיות אפילו בן יום אחד בשביל זה. אפילו אם הוא עובר במאי אימו, הלו, אפילו אם הוא עובר במאי אימו, גם אז, אז הוא, גם אם הוא עובר במאי גם אז הוא יהיה... הוא פוסל את אימא שלו, אם לא יכול בתרומה. ולכן הגמרא מסבירה את זה, הגמרא מסבירה בצורה אחרת. ממשיכה על המשנה ואומרת, ונוחל ומנחיל. עכשיו הכוונה היא כזאת, הגמרא תסביר לנו שילד בן יום אחד הוא יכול לנחול, לקבל נחלה ולהנחיל את זה הלאה. וההורגו חייב, ונסביר את הגמרא בדיוק, וההורגו חייב, מי שהורג ילד קטן בן שנה, בן יום אחד, הוא חייב מיטה. וראו לאביו ולאמו ולכל קרוביו כחתן שלם והגמרא לקמאן תסביר לנו מה זה הכוונה כחתן שלם. אומרת הגמרא מנענה מילא וכאן הגמרא שואלת מאיפה אנחנו יודעים שתינוקת בת יום אחד בנידה אומרת הגמרא מנענה מילא נתנו הבנן אישה אלה אלה אישה בת יום אחד לנידה, אי, לנידה. בת יום אחד לנידה מנעין? תלמוד לומר ואישה הכוונה היא כזאת, עוד הפעם, נתנו רבנן, אישה, אין לי אישה, בתיום... אישה גמורה, אבל בת יום אחד לנידה מנין, מאיפה יודעים שאישה, שבת יום אחד גם כן היא יכולה להיות נידה, כי זה פסוק שמובן לגבי נידה? אומרת הגמר תמונו אמר ואישה, עבר מוסיף לבי אישה. בת עשרה ימים לזיווה, שעודת הגמר מנין ימים, איפה יודעים שילדה קטנה בת עשרה ימים, שויות, מה, מינה, שיאללה, כתנה, בת עשרה ימים יכולה כבר לטובת בזיווה? נתנו רבנן אישה, אין לי אישה, בת עשרה ימים לזיווה מנין. הכוונה דווקא לגבי אישה גדולה, אבל מי אמר שיש ילדה בת עשרה ימים, מאיפה יודעים שהיא גם כן יראו לה את זיווה? תמוד לומר ואישה, זה פסוק שנאמר לגבי זווה. אומרת הגמרא, תינוק בן יום אחד מטמא בזיווה, שואלת הגמרא, מנה הם מאיפה יודעים את זה? נתנו הבנן, ועכשיו לגבי פרשת זיווה, דברו בני ישראל ואמרת עליהם איש איש כי יהיה זב מבשורו זובות המאור, איש איש. מה תלמוד לומר, לא איש איש לרבות את בן יום אחד שמטמא בזיווה, אז איש איש בא לרבות, אפילו ילד בן יום אחד שמתאמן זה, דיבר רבי יהודה. רבי שמואל בנו של רב יחד בבוקר אומר, אין לו לא צריך. אתה לא צריך מהמילה איש איש כדי להגיד לשם את זה מזיבה. הרי הוא אומר, ועזב את זובו לזכר ולנקבה, לזכר כלשהו, בן גדול ובן קטן לנקבה כלשהו, בן גדול ובן קטנה. אומרת הגמרא, אז אם כן לזכר ולנקבה, לומדים זכר, כל זכר, נקבה, כל נקבה, אז לומדים גם זב וגם זבה. אמרת הגמרא, אם כן, מה אתה אומר לומר איש איש? דיברה תורה כ אנחנו אמרנו שילד קטן אפילו ביום אחד מטמא בן גאים, דכתיב אדם כי יהיה באו בשרו, ואדם כלשהו. כל אדם זה, אדם זה כלשהו, כל אדם, ואותו דבר גם כן כאן הוא בן אדם. הוא ומטמא בטומאת מת, דכתיב ועל נפשות אשר היו שם נפש כל דו, הפסוק אומר ולקח אזוב וטבל במים איש טהור, וייזה על האוהל ועל כל הכלים, ועל הנפשות אשר היו שם. שם מדובר לגבי טהרת תממת. משמע מכאן שכל נפשות שהיו שם, כל שיש בו נפש חיה. עכשיו אנחנו אמרנו שתינוק בן יום אחד זוקק ליבום. מה הכוונה זוקק ליבום? אנחנו אמרנו שאם אח מת, אם בן אדם מת ונשאר בלי ילדים, ויש לו אח בן יום אחד, אז היבמה זקוקה לו. אומר את הגמרא דכתיב, כי ישבו אחים יחדיו, אחים שהייתה להם ישיבה אחת בעולם. אז כל עוד שהייתה להם ישיבה אחת בעולם, אבל זאת אומרת אם הוא בן יום אחד בזמן המיטה, אבל אם הוא מת ולא היה לו אח בחיים, ורק אחר כך הוא נולד, אז זה ודאי שהוא לא זוקק לייבום. הוא פוטר מנייבום. הוא פוטר מנייבום. מאיפה אנחנו יודעים שאם יש ילד אחד, אז הוא פוטר את אמא שלו מנייבום? שאם נולד ילד בן יום אחד, הוא פוטר מנייבום, אפילו אם הוא מת מיד אחרי זה, נאמר, ובן אין לו, אמר רחמנא, והאיתלה. נאמר, הפסוק אומר, לגבי לגבייבום, אה, הוא מת אחד מהם, ובן אין לו, ובזה לא תהיה שאת מת החוצה לאיש זר. בן אין לו, והרי לא, יש לו בן. הוא מאכיל בתרומה. אחר, עכשיו, כל עוד שיש לנו בת ישראל שהתחתנה עם כהן ובעלה מת ויש לה ילד בן יום אחד, בזכות הילד היא יכולה לאכול בתרומה. למה? דכתיב, ויליד ביתו הם יאכלו בלחמו. לגבי כהן נאמר, וכהן כי יקנה נפש, קניין כספו, הוא יאכל בו, הכוונה בתרומה, ויליד ביתו הם יאכלו בלחמו. אומרת הגמרא קריבה, יאכילו בלחמו. הכוונה לא רק לאכול, אלא להאכיל בלח... בלחם שלו. ולכן, אותו יליד בית שלו, הוא יאכל לאכל את אמא שלו בלח עכשיו הוא פוסל מן התרומה. עכשיו אנחנו עדיין נתגע פוסל מן התרומה. מה הכוונה? אנחנו מבינים שמה זה פוסל מן התרומה? בינתיים באב המן יש לה גמרא כמו שנראה עכשיו. אומר רש"י, פוסל מן התרומה, הכוונה היא שאם היא, היא בת כהן והיא התחתנה עם ישראל, היא לא יכולה לאכול בתרומה, ועכשיו נולד לה ילד בן יום אחד, אז הוא פוסל את אימא שלו מלאכול תרומה כל עוד שהוא חי. אומרת התגמרא, מאיפה לומדים את זה? כי הפסוק אומר, ובת כהן כי תהיה אלמנה וגרושה, וזרע אין לה. אומרת הגמרא, וזרע אין לה, אמר רחמנה, והאית לה. הרי אתה אומרת, וזרע אין לה, וכאן יש לה. אז זאת אומרת, בת כהן שהיא מתחתנת עם ישראל, וזרע אין לה, אז היא שבה לבית אביה, לאכול בחזרה בתרומות ומעשרות. אבל אם יש לה זרע, היא לא שבה לבית הביאה לאכול בתרומות ומעשרות. שואלת הגמרא, מה אירי זרע, אפילו ברנמי, נכתיב, כנעוריה, פרט למעוברת. אז דבר ראשון, הגמרא שואלת על הפסוקים, שימו לב, אנחנו שואלים על הפסוקים, לא על המשנה, עוד רגע נשאל על המשנה. הגמרא שואלת, רגע, הרי אנחנו אמרנו ככה, כתוב, ושבה אל בית אביה כנעוריה. אז אתה רואה שאם היא שבה אל בית אביה והיא כנעוריה, הכוונה שהיא אפילו לא בהיריון, רק אז היא יכולה לאכול. זאת אומרת, לאו דווקא כשיש ילד, לאו דווקא כשיש ולד שנולד, אז הוא פוסל אותה מלחזור לבית אביה לאכול בתרומה, אלא אפילו אם יש לו עובר בבטן. אומרת הגמרא, אפילו, אפילו ברנמי, אומרת הגמרא, מה היא רזרה אפילו ברנמי, דכתיב כינוריה, פרט למעוברת שהיא לא חזרה כמו בנוריה, אומרת הגמרא, מבחינת הפסוקים צריכה צריכים את שתי הפסוקים האלה, שגם להגיד לנו שכל עוד שהיא בהיריון, היא לא יכולה לחזור לבית אביה לאכול תרומה, זאתי הבת כהן שעושה לה ישראל, וגם להגיד שאם יש לה ילד מישראל, היא לא יכולה לחזור לבית אביה לאכול תרומה. היא כתב אחמנה וזרע אין לה משום דמעיקר חד גופה ואשתתריה גופה. אם הייתי אומר וזרע אין לה, כל עוד שאין לה זרע, רק אז היא יכולה לחזור בכלל בתרומה. אבל אם יש לזרע ילד, אז היא לא יכולה לחזור בתרומה. למה? כי עד עכשיו היא יצאה מבית אביה בתור גוף אחד, ועכשיו יש לה שתי גופים, היא והבן שלה. אבל אחה, אבל אם היא רק בהיריון, דמעיקרה חד גופה ואשתה חד גופה, כשיצאה מבית אביה, היא הייתה גוף אחד, ועכשיו היא חוזרת בהיריון, היא עכשיו עדיין גוף אחד. אומרת הגמרא תאכ כתב אחמנה כנעוריה, לכן את אומרת שהיא צריכה לחזור כנעוריה, הכוונה אפילו לא בהיריון. והיא כתב אחמנה כנעוריה, ואם התורה הייתה כותבת לנו כנעוריה, הכוונה היא שהיא צריכה להיות אפילו לא בהיריון, ואז אומרת, אגמר, בשם דמעיקר גוף הסריקה ואשת גוף עמליה, כי בהתחלה היה לה גוף חסר ועכשיו יש לו גוף מלא ולכן היא לא כנעוריה, ולכן אנחנו אומרים שהיא לא יכולה לחזור בחזרה לבית אביה לאכול בתרומה. אבל אחא דמעיקור גוף הסריקה ואשת גוף הסריקה, אבל אם היא היה רק איוולד, נול והיא חזרה לבית אביה שהיא גוף אחד לבד, בלי הגוף שלה לא מלא מהתוצרת של הישראל. אומרת, גם, אם את אוכל, אולי נגיד שתאכל בתרומה, ולא תהיה לנו בעיה הזאת. לכן צריכה, לכן צריכים גם את הפסוק של כנעוריה, וגם את הפסוק, גם את הפסוק, איפה זה? <ספק> כנעוריה, גם פסוק כנעוריה וגם את הפסוק, וזרע אין לה. אומרת הגמרא, בסדר. אומרת הגמרא, קראי התרוץ, תירצת לי את הפסוקים, אין בעיה. אלא מתניתין, מה יראה בן יום אחד אפילו בר נעמי? הרי המשנה שלנו אומרת שבן יום אחד פוסל את אמו מן התרומה. ומה הסברנו? מה הכוונה? שאם הוא בן ישראל, ואימא שלו בת כהן, וכל עוד שהוא חי, אז בין יום אחד, קודם כל עוד שיש כאן ילד בין יום אחד, אז הוא פוסל את אמא שלו לאכול בתרומה. מחילה, גם אם היא הייתה בהיריון, לא אתה לא היה פוסל את הלכות בתרומה. מה מיוחד לגבי בין יום אחד? אמר אבשר שטח אבא מעסקין, הם בכהן שיש לו שתי נשים. אחד גירושה ואחד שענייה גירושה. אלא, זה ודאי לא מדובר כאן לגבי להכיל בתרומה, להכיל בתרומה, את פוסל בתרומה לאשתו. אלא מדובר כאן לגבי כהן. שיש לו שתי נשים, אחד גרושה ואחד אינה גרושה. הכוונה היא, שתי הנשים האלה, אחד גרושה, והוא עבר עליה איסור, והבן שנולד לו הוא חלל, והבן הזה לא יכול לאכול בתרומה. שאינה גרושה, שהבן שלו יכול לאכול בתרומה. ויש לו בנים משאינה גרושה, ויש לו בן יום אחד מן הגרושה. יש לו מן האינה גרושה, יש לו הרבה בנים, ומהגרושה יש לו בן אחד שהבן הזה הוא חלל, אבל הוא יורש אותו מצד אחד. זאת אומרת, פוסל בעבדי אביו לאכול בתרומה. הכוונה, אותו ילד קטן בן יום אחד, אז בעצם גורם שכל העבדים של אבא שלו לא יכולים לאכול בתרומה. למה? כי בעצם העבדים של אבא שלו אוכלים מכוח הפסוק, וכהן כי יקנה נפש כי אין כספו, הוא יאכל בו ויליד בית, הם יאכלו בלחמו. אז בעצם כהן יכול להאכיל גם את העבדים שלו. רגע, אם כהן יכול לאכול את העבדים שלו, אבל אם לכהן הזה אין זכות לאכול, אז הוא לא יכול לאכול את העבדים שלו. ומכיוון שלילד הזה שהוא בן יום אחד, אין לו זכות לאכול בתרומה, אז הוא גם לא יכול לאכול את העבדים שלו. בא להגיד לנו שאם הוא בר בימי אימו, אז העבדים יכולים לאכול. ברגע שהוא נולד, העבדים לא יכולים לאכול, כי יש להם, גם לא יש חלק בעבדים האלה. אומרת הגמרא בלאפוקי מירבסת, דאמר עובר נמי פוסל, כמשמע לה בן יום אחד. אם עובר לא, ולהפוקר מרבי אסי, רבי אסי אומר שאפילו אם יש הגרושה, היא מעוברת בילד הזה, והעובר הזה גם כן, אליבא דשיטת רבי אסי, הוא פוסל, בא להגיד לנו משנה, לא, אם היה עובר הוא לא פוסל, אבל אם הוא כבר נולד, מכיוון שהוא לא יכול לאכול, גם העבדים שמגיעים מכוחו לא יכולים לאכול. אנחנו אמרנו שילד קטן נוכל, בן יום אחד, נוכל ומנחיל. שואלת הגמרא, מה זה נוכל ומנחיל? מה זה נוכל? הכוונה, מקבל ירושה. מה זה מנחיל? נותן את הירושה הלאה. למי? אין לו ילדים, אז לאחים שלו, נכון? שואלת הגמרא נוכל ממן מאביו, מנחיל למן לאחיו. אומרת הגמרא, מאביו איבא היא, מאבו... לאחים מאביו. הרי הוא נוכל מאבא שלו. ואם הוא מת, הוא מנחיל בחזרה לאחים שלו. איזה אח מאבא? נו, איבא הם מאבו אלירתי, ואיבא מיני אלירתי. הרי מה זה משנה אם הם יורשים את זה מאבא שלהם, או יורשים את זה מאח שלהם שמת? הרי זה אותו דבר. אומרת הגמרא, אמר רב שישת, את... נוכל בנכסי האם להנחיל לאחיו מן האב. הכוונה היא כזאתי, האימא מתה ראשונה ואחר כך הילד מת, אז עכשיו, יש לו, יש לו, יש לו אחים מן האב, מצד שני לאימא, עכשיו מה הכוונה, לראובן היו שתי נשים, אחת שרה, אחת רבקה, לרבקה היה ילד אחד קראו לו יוסף, אוקיי? אז עכשיו, ברגע ש... עכשיו ראובן מת, ראובן מת עכשיו, לרבקה, אם היא מתה ראשונה, אז יוסף יורש. אם יוסף אחרי זה מת, אז האחים מהאישה השנייה, הם יכולים לרשת. מה שאין כן, אם הולד מת ראשון, אז בעצם אין, ואז האישה מתה, שנייה, אז המשפחה של האישה, הם יורשים אותה. כי היא כבר לא נשואה לראובן עכשיו. אומרת הגמרא, אז אמר ששת נוכל בנכסי האם. דהיינו, שאם האימא מתה קודם. אז הוא מקבל את הנכסים שלה. ואם הוא מת מיד אחרי זה, להנחיל לאחיו מן האב, הכוונה לאחים שלו מן האב, על ידי אישה אחרת. אומרת הגמרא, ודווקא בן יום אחד, אבל הוא בר לו אבל דווקא אם הוא בן יום אחד, אז הוא יכול לנחול ולהנחיל. אבל הוא בר לו, מה היא טעמה? דהוא דה מייט ברישה. עובר תמיד, שבמעי אימא, אם האימא מתה, אז העובר מת עוד לפניה. שואל, ואין, ואין הבן יורש את אימו בקבר. והכוונה, והוא לא יכול לרוש את אימו אחרי שהוא כבר מת. למה? כי בעצם הוא כבר מת. אז הוא כבר מת, אז אין כאן אין כאן חלק, אין לו חלק בירושה. אומרת הגמרא, סליחה, סליחה. ודאי שבן אדם יורש בקבר, אבל אין הבן יורש בקבר להנחיל לאחיו מן האב. <אח> הכוונה היא כזאת. אם יש לו אחים מן האב ולא מן האם, ברגע שהוא מת, אז זה לא עובר דרכו לאחים מן האב, אלא זה עובר ברגע שהיא מתה אחריו, אז זה עובר למשפחה שלה. שואלת הגמרא, איני, איך אתה רוצה להגיד לי שברגע שהיא מתה גם הוא מת? והיה ועובד, היה מקרה, הוא פרקס אטלטה פרכוסי. זאת אומרת, האימא מתה, והילד פרקס שלוש פרכוסים, משמע כאן שהוא חי אחרי האימא. אמר, ברדר אבשי, מי דדעה והזנב על איתה, את הפרכסת. לא, לא, זה כמו זנב של איתה, זנב של איתה זה אינסטינקטים, זה... איך קוראים לזה? לא אינסטינקטים, זה רפלקסים. אומרת הגמרא, אז אם כן, תירוץ ראשון, מה הכוונה? שהילד הזה הוא... נוכל בנכסי, נוכל ומנחיל, הכוונה לפי רשת נוכל בנכסי האם להנחיל לאחים מנהב. אומרת הגמרא, אמר ברד רב יוסף ושמיד רבה, אמר שמידרה, ואמר, לומר שממעט בחלק בכורה. Oh, מה הכוונה? הוא אמר שהוא ממעט בחלק בכורה, ומה הכוונה? הרי בואו נגיד ככה, נגיד יש כאן שתי אחים, שתי אחים, אחד בכור ואחד קטן, ואחד צעיר. אז שתי אחים שמת האבא שלהם, והשאיר להם 12 שקל. אז איך מחלקים? מחלקים את כל הרכוש לשלוש, הבכור לוקח שתי חלקים, וה... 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 בנד... וה... והצעיר לוקח חלק אחד. אז בעצם, כמה הבכור מקבל? מ-12, כמה זה שתי חלקים? שמונה, והצעיר לוקח אחד, לוקח ארבע. עכשיו, מה קורה אם הילד הזה נולד, ילד שלישי, עכשיו ככה, אז מחלקים את זה שלושה אחים שצריכים לחלוק, אחד בכור ושניים פשוטים, אז הבכור לוקח, אז מחלקים את זה לארבע, הבכור לוקח לארבע כמה זה יוצא שלוש, אז הבכור לוקח שתי חלקים, דהיינו לוקח שש, וכל אחד מהאחים לוקח שלוש. עכשיו שימו לב לדבר כזה, ברגע שהבכור לוקח שש, כן. וכל שאר האחים, כל אחד לוקח שלוש. עכשיו מה קורה אם הוא האח הקטן הזה מת? עכשיו, הוא נשאר שלוש, עכשיו, ממנו הבכור לא לוקח פי שתיים. אז זאת אומרת, זה הולך אחד וחצי לבחור, לילד הקטן, ואחד וחצי לבכור. אז מהבכור שיש לו שש עוד אחד וחצי, זה יוצא שבע וחצי. ואם הוא היה רואה שזה מהאבא, הוא היה לוקח שמונה. אומרת הגמרא עוד הפעם, מר ברד רב אסף ובשמד רב אמר, לומר שממעט בחלק בכורה. ואמר מר, מר ברד אבסף ובשמד רב, הבן שנולד אחר מיטת האב, אינו ממעט בחלק בכורה. עכשיו, הקוון אומר דבר כזה, אם בן ש... שנולד אחרי מיטת האב, לא ממעט בחלק בכורה, הכוונה היא כזאת. שהבן שכשמח... שנולד אחרי מיטת האב, הוא מקבל חלק בירושה, אבל את החלק בירושה מחלקים שווה בשווה, אבל דהיינו אם הם שלושה אחים, אז מחלקים את זה לארבע, נכון? <תקש> אבל, אבל עכשיו, שלושה אחים מחלקים בארבע, אבל, אבל, הח... אבל אם האח השלישי נולד לאחר מכן, אז החלק היחסי של הבכורה, הוא מקבל את זה כאילו אחיו לא נמצא, הוא מקבל פי שתיים כאילו אחיו לא נמצא. מה הייתה? מה כתוב? וילדו בלא באינן. מה הכוונה? ילדו באינן, משמע, דווקא בחייו. בסורה מתנו, אחי, בפעילות של אחי. בסורה למדו את זה בצורה כזאת, אבל בפעילות למדו בצורה אחרת. אומרת הגמרא, אמר, מר ברד רב, עשו שמר דרב, הבכור שנולד אחר מיטת אביו, אין לו לטיל פי שתיים. הכוונה היא, מה זה בכור שנולד אחר מיטת אביו? מסביר הזה רש"י, מדובר שילדו תאומים. האבא מת, וילדו תאומים. ילד, ילד ראשון, יצא הבכור, והשני יוצא הבכור, לא מותר בן שתיים. מה היא טעמה? יכיר בעינן ועלייקה. כתוב, כי את הבכור. יכיר לתת לו פי שיניים, בן השנואה. אז יכיר, ועלייקה, אין כאן יכיר. אומרת הגמרא, אז אם כן יוצא לנו מכאן. אגב, רש"י אומר, שאו שיניח שתי נשים מעוברות. ואחד מהם בכל אחד מהם אומר. והלכתה כל הכול על הנהלישני, דמר ברי דרבי יוסף שמיה דרבי. הה של מר בדרע דרע ווספ דרע שמי דרעבה, זה היינו להגיד שמת בחלק בכורה, ולהגיד שבן שלא התחרם מיתת אביב, לא מת בחלק בכורה. אומרת הגמרא, ראינו שתינוק בן יום אחד, ההורגו חייו, דכתיב ואיש כי יכה כל נפש מכל מכתום, כל שהוא נפש, והרי, והרי הוא לאביו ולאמו ולכל קרוביו כחתן שלם. שואלת הגמרא, למה אין לך תמיין לחתן שלם? אמר הרב פאפה, לעניין אבלות. אומרת הגמרא, לנה וצריכים לשבת עליהם שבעה, על הילד הזה. אמרת הגמרא, כמאן. זה לא כרשב"ג, דאמר כל שעה שלושים יום באדם אין לו נפל. עליבה בא... אה הלא שעה, ספק אבה. זאת אומרת, עליבה דרשב"ג, כל שעה שלושים באדם הוא לא נפל. אבל אם הוא לא שעה, ספק אבה. ואם כן, במקרה כזה, אז אם הוא ספק, אז לא צריך לשבת עליו לגבי אבלות, לגבי כל דבר. אומרת הגמרא, אז אם כן לא כרשב"ג, אומרת הגמרא, כן כמו רשב"ג. אך כך מעסקינן דקים לשקלו לו חודשיו. הכוונה, אתה יודע שהוא נולד אחרי תשע חודשים מלאים, ואז אתה יודע שממילא הוא יוצא, הוא נולד אחרי תשע חודשים מלאים, ואם הוא נולד אחרי תשע חודשים מלאים, אחרי חודש העשירי, במקרה כזה אנחנו רואים ש... שוודאי שהוא לא נפל ויכול להיות גם על יד ראשון בן גמליאל. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אוקיי. המסיים את סעודתו ולא בירך ברכת המזון מיד כל זמן שלא ניתקל למזון במאה ויברך ברכת המזון עולם אם עברו זמן רב וכבר ניתקל למזון במאה שוב אינו יכול נברך ברכת המזון שלאחר העיכול המזון שבמאים כבר בטל האכילה שאכל והפסיד את ברכת המזון כמו כן אדם שמסיע, שסיים את סעודתו והכי את דברי המאכל שאכל אינו מברך ברכת המזון שכבר בטלה אכילתו הראשונה זאת אומרת בן אדם שהתעכל או הקיא בטל אכילתו הראשונה אדם שסיים את אכילתו כל זמן שמחמת המזון, שבמה, ורשאי לברך ברכת המזון. הכוונה, mm -hmm. בן אדם שעדיין מרגיש שבע, אז יכול לברך. אולם אם מתחיל לחוש תחושת רעב, אף על פי שלא נתעקל למזון שבמעב לגמרי, הרי זה נחשב כמתעקל למזון, אפשר לברך ברכת המזון. זאת אומרת, שגם אם לא נתעכל עדיין המזון לגמרי, אבל הוא מתחיל להרגיש רעב, לא יכול לברך ברכת המזון. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. ואמן.